עזוב, עזוב, עזוב. וציפי שביט היא גם כן תגלית של פאשה, נכון ציפי? עוד איך. איפה הוא גילה אותך, ציפי? גמרתי את הצבא ואימא שלי אמרה לי יום אחד, פסנל צלצל. מה, מה? פסנל צלצל. פסן... אף אחד הרי לא יודע אם זה היה פסה, פסה, פסנל או פסנל. אמר לי פסנל צלצל, ושלי פסנל צלצל, מטרו גולדווין מאייר, אם הוא מצלצל עכשיו, אני פחות מתרגשת מזה. באתי לפינתי, עברתי קיטבק. שפה, רגע, את היית קיטבק או שחבת קיטבק? הייתי אני. אני עוד צריכה לסחור, ומה... מה? והגעתי, עליתי למעלה במדרגות, ובאמת, זה צריך להבין איך עליתי כדי להבין מה פאשה עשה לי. עליתי גמדה. אם אני עכשיו כזאת, זה בגללו. וכזאת נמוכה ושמנמון, קצת שפם וזקן גם שההורמונים עוד לא ידעו אם אני משה או חיים. וזה היה באמת מביך כזה, ונכנסתי לחדר שלו, ופאשה חיבק אותי ונשק אותי, ואני הרגשתי שפשוט כל הצרות שלי נגמרו. ברגע נהייתי גבוהה, השפם נשר, כל החלק האחורי קיבל איזה דקות של קארין דונסקי, והוא אמר לי, אתי גדולה, הוא אמר לי, אתי גדולה, והוא אמר לי, הוא אמר ככה, את תשאירי דבר כזה, למשל, לחתונה ניצדה, בוא, טטטה, טטטה, שטונטון, טטטו, ואני הרגשתי שאני לייזה ממני, זה פשוט לא יומן, והוא אמר לי, בואי תחתמי פה, וחתמתי איזה על 20 דפים, וירדתי במדרגות, ובפינתי כבר דיברתי באנגלית. אמרתי, זה לא יכול לקרוא, אמרתי, לימוזינה, זה אני, זה קורה לי, חבר'ה, אני הולכת להיות כוכבת אדירה, ונסעתי ישר לאבא שלי, שהוא היה חבר נורא טוב שלי, ובאתי ואמרתי לו, חתמתי אצל פאשה. אז הוא אמר, על מה? אמרתי, לא, הוא לא יודעת מה. אז הוא אמר, לכמה זמן? אמרתי, לא יודעת, מה כמה? חתמתי, מה כמה? אז הוא אמר, כן, אבל על מה? אמרתי, מה אני יודעת, על מה? חתמתי, פאשה, אבא, זה פאשה. הוא אמר, אני צריך ללכת לראות אותו. אם הילדה מאוהבת ככה, צריך לראות את זה. זה לא ככה, ואבא שלי, אבא, אבא היה. והוא בא, פועלה למעלה, וגם הוא נהיה גבוה על ידך. ואתה נתת לו נשיקה קטנה, ואתה אמרת לו, אני אדאג לה, והכל יהיה טוב, ובאמת היה כל כך כל כך טוב. ואז החליטו לעשות את הג'מבו, ולי היה צריך להיות קטע עם סקטים. תמיד, בן אדם עוד לא הולך טוב, אז גם סקטים, מה יש סקטים? וסקטים, ויום אחד עשינו בדקל חזרות, לפני הפרמיירה, ואני מחליקה להנעתי, ופתאום אני רואה שהחלון מתקרב אליי במהירות בלתי רגילה. ואני יודעת שעוד רגע אני פשוט נמרחת שם על המדרכה, ואני חייבת להיעצר עכשיו. ואני התיישבתי על הרגל ופשוט שברתי 12 עצמות. פשוט ככה. עשיתי, פאשה בא, לקח אותי. חיבק אותי, נשק אותי, הייתי בבית חולים, וכשיצאתי אחר כך עם הגבס, אמרתי, שמעי, שמעתי שיר באיטלקית, נהדר, נחמד, ילד שר אותו, בואי נתרגם אותו, ונקרא לו כולם הלכו לג'מבו. בשעה 8 בבוקר, אני חושבת, אמרת לי את זה, ב-2 הקלטנו את זה, ב-4 כבר שרנו את זה, בוא תשאיר את זה איתי. בוא, בוא, אל תגידי לו, בוא, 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 רק אתה גמה, פתה, לא, לא תשאיר, רק תן לי את הביטחון, בוא. אל תהיה כזה. בוא. מה זה, לא תשאיר, אני לא מפוע. פאשה, יופי, אתה שר. זה, אני אמרתי לו, פאשה, איך זה יהיה? איך זה יהיה? עוד הייתי עם הגבס, והוא אמר, יש קטע ותעשי טטרם, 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 ותעשי כאן, טטרם. איך
זה היה טטרה טרה. יפי, זה היה נהדר, זה היה יופי. אתה יכול להתחיל לנגן שנייה. באותו יום כבר צילמנו את זה לטלוויזיה. נכון, נכון. תביא, תביא, דיוויד, מה אתה נרדם? אם היא כבר מלובשת ואחותי נרגשת ואבא מבקש שכולם מזרז ואת עוד תהיה סיבי אתה קטנה היא תשופן לי ג'אמבו יאללה למיטה כולם עדו לג'אמבו ג'אמבו ג'אמבו ואת עוד תהיה שיר יאללה קטנה אחד עשר אלו בג'אמבו ג'אמבו ג'אמבו אני איתכם בג'אמבו את כבר לא לבד טטרם טררם עצוב לי וגם קר לי לשבת סתם נשבר לי החלטתי ללכת לג'אמבו לבדי לאט לאט נכנסתי לעגלה שלי את השכן ביקשתי שידחוף אותי תיקח אותי לג'אמבו ג'אמבו ג'אמבו תיקח אותי לג'אמבו אתה כל כך נחמד עכשיו אני בג'אמבו ג'אמבו ג'אמבו אני איתכם בג'אמבו אתה כבר לא לבד עולה אני רוצה לבקש מציפי שתחכה את ריטה מה? יש לקט לפש הפש למושה מושה יוסף יוסף אוי שלה, הז'קט הצהוב שוב נופל לי